כרופאת שיניים, אני מבטיחה לכם שאתם לא מצחצחים שיניים נכון. עכשיו אני הולכת להסביר לכם איך לצחצח שיניים נכון. תמיד אנחנו מתחילים ממקום מסוים שאנחנו נדע מה צחצחנו ומה לא. מאוד חשוב להתחיל בצד ימין עליון, חיצוני. אנחנו נשים את המברשת בזווית 45 מעלות בין החניכיים לשיניים, ונעשה מין הכנסה של הסיבים והסרה. צריך 7-8 פעמים במקום לצחצח, כדי שנוריד את כל הפלק שהצטבר מהאוכל, אפילו אוכל דייסתי. אחרי שצחצחנו 7-8 פעמים במקום אחד, אנחנו מתקדמים לשיניים הבאות. וכך עד שנגיע לסוף. אני מזכירה לכם לצחצח גם את השן האחרונה, את הצד האחורי שלה, שבדרך כלל קשה מאוד להגיע אליו. ואז אנחנו נעבור לחלק הפנימי, גם 45 מעלות ו7-8 פעמים במקום. אחרי שצחצחנו את השיניים האחוריות, בשיניים הקדמיות אנחנו נשים את המברשת בצורה כזאת, וגם נצחצח אותם יותר פעמים. בסוף נצחצח את המשטחים של הלעיסה. אחרי שסיימנו בצד השמאלי העליון, אנחנו מתחילים עם הצד שמאל תחתון, וגם מהצד החיצוני, בזווית 45 מעלות, באזור הקדמי, נגיע לצד ימין תחתון, ואז נעבור לצד הפנימי. וכך בעצם עברנו על כל השיניים בין 2 דקות ל3 דקות. תכתבו לי בתגובות אם חידשתי לכם, ותעקבו.